ידעתם שאם הילד שלכם נפגע, אתם עשויים להיות זכאים לפיצוי כספי? על פי חוק, כל ילד מגיל גן ועד גיל 18 מבוטח בפוליסות תאונות אישיות. מה זה אומר? שילד שנפגע בגן, בבית ספר או בכל מקום אחר, בכל ימות השנה, כולל חופשים, הוא זכאי לפיצוי כספי בהתאם לתנאי הפוליסה. באחריות הרשויות המקומיות לבטח את כל התלמידים עד גיל 18, הפרמיה נגבית מההורים בתחילת השנה. הרבה הורים לא מודעים בכלל שילדיהם מבוטחים בפוליסות תאונות אישיות, המאפשרת פיצוי בין אם בזמן הלימודים ובין אם מחוצה לה. לעתים סכומי הפיצוי יכולים להיות גבוהים מאוד, ואף לכפל פיצוי אם התלמיד נפגע כתוצאה מהשגחה לקויה בבית ספר או בגן, או שהוא נפגע מליקוי בשטח ציבורי. בתאונות אישיות תלמידים אין שום משמעות לגורם התאונה לצורך קבלת פיצויים מכוח הפוליסה. אם הילד שלכם אכן נפגע, מומלץ לפנות לעורך דין הבקיא בתחום על מנת שיבחן את סיכויי התביעה. לעורכי הדין במשרדנו ניסיון של למעלה מ-13 שנים בתחום ומאות סיפורי הצלחה, ואנחנו בטוחים שנוכל ללוות אתכם ולמקסם בעבורכם את הפיצוי. אנחנו בטוחים שנוכל לדאוג לייצוג הולם לילדיכם, לקבל את סכום הפיצויים המרבי במינימום בירוקרטיה ומקסימום מקצועיות. התקשרו אלינו לשיחת ייעוץ, אנחנו כאן בשבילכם.